דורי רפאל, בן 42. מה הייתה המטרה שלך שהגעתי לקליניקה? הגעתי עם משקל שמבחינתי הוא היה משקל גבולי, משקל שאני שמתי לי אותו כמשקל הכי גבוה שהייתי מוכן להגיע אליו, זה היה 80 וקצת קילו, זה קצת הפריע לי כי התחלתי לגדל בטן והחלטתי שצריך לעשות עם זה משהו ולהוריד את הבטן במהירות האפשרית. ניסיתי כל מיני דברים בעצמי, אני גם מתאמן, אוכל בריא. כן, לפני זה גם אכלת בריא, ברור, היית תמיד אחרי לא התאמנתי בצורה לא סדירה. והמטרה הייתה להוריד את הבטן ולהוריד את אחוזי השומן. אוקיי, ואתה מרוצה מהתוצאות? אני מרוצה מהתוצאות, אחרי חודשיים וקצת ירדתי 7% שומן. אני מרוצה מהתוצאות, אני מבין שהדרך עוד לא נגמרה, צריך להמשיך. כיצד באמת חווית את ההליך עצמו, את התהליך של הדיאטה? שבועיים הראשונים היו קצת קשים, כי זה מעבר מתזונה שהייתי רגיל אליה כל החיים לתזונה חדשה, אבל לאט לאט הגוף התרגל. השתדלתי להקפיד כמה שאפשר על הדיאטה עצמה. כמה זמן ראית שינויים בגוף? בערך במחצית הדרך. שכבר ראית שכבר יש הגוף נהיה יותר קשה, יותר מוצק? כן. קיבלת תגובות מהסובבים, חברים, כאלה? כן, בעיקר ממשפחה קרובה. מה אמרו לך? שרואים בפנים שאני מרזה, שרואים שהבטן יורד. אלה שפחות מפרגנים אמרו ש... אבל עדיין יש לך טיפונת בטן. מה לך, דוקטור קובי עזרא? בחור נחמד, מקצועי, באמת המון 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 ידע. ממקום שיפוטי אני יכול להגיד שגם אני, יש לי המון ידע, אבל הוא הצליח גם לאתגר אותי. וגם הצליח להתחבר ולהראות לי נקודות שלא הכרתי בנושאים של תזונה, סוכר, רמת סוכר בדם, דברים שפחות שלטתי בהם. ובעיקר מה שחשוב זה התוצאה. אחרי מסע של 8 שבועות, אני שמח בתוצאה, ושוב אני יודע שיש... אתה סיפרת על המכנסיים, ובוא תספר בזמן. כן, הבוקר הזה הייתי צריך קצת להילחם במכנסיים, כי קצת נפלו לי והחגורה לא סגרה מספיק, אז זה באמת תוצאה מעניינת. מרגיש שאני באמת בבגדים, בשאר בגדים וכאלה? אתה רואה כאילו אני במכנסיים אחרות או כאלה? אני רואה קצת בחולצות ש... טיפה, למרות שאני תמיד, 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 כל חיי הולך בבגדים שהם מאוד, מאוד, מאוד גדולים, אז פתאום אני מרגיש שהבגדים טיפה יותר גדולים. יותר אפור. כן, אפור. עוד יותר גדולים. אני תמיד קונה כמה מידות יותר גדולות מהמידה שלי. עשית דיאטות בעבר? כן. מה, איזה, מה עשית? כל מיני דיאטות שקשורות בכדורים למיניהם. דיאטות מסחריות למיניהם, כמו אפקות ששותים ואמורות להתנפח בקיבה. ניסיתי לאזן לבד את המזון וזה לא כל כך הצליח, כי לא הבנתי למה מזון מאוד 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 בריא שאני אוכל דל בסוכר, עתיר בסיבים, קמחים מלאים, עשיר בחלבון, ובכל זאת המשכתי לעלות במשקל הרכיבים של המזון, של מה הולך עם מה, ואז המשקל לא ירד, המשקל עלה.